להודיע, כן, הודעה חיובית. אתה מתחיל? כן. כן, ואתם רק שניים בינתיים? כן. כן. טוב, אין ברירה. ב6 מתחילים. by hook and by crook, כמו שאומרים. ובכן, היום זה 22 בפברואר 2021, הפגישה מספר 79 שלנו, של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. אני ככה משדרג את השם, כי זה מה שאנחנו עושים, ויש לי הודעה להודיע, שכאשר אדם יפרוש בסוף החודש לעניינים הדחופים שלו, יש לנו 2 אדמיניסטרטוריות חדשות. אני עוד צריך להחליט איך אני אחלק ביניהם את הזמן, האם זאת בת ה-16 שיודעת יידיש והיא שפיט מחשבים תהיה ראשונה ואולי לקראת סוף התיכון, כאשר מוניק דהן תהיה יותר חופשייה, שאותה הזכרתי, שהיא קולגה שאנחנו עובדים על יחיאל פיינר, על מחקר עתידי. נראה, אני עוד לא דיברתי עם שתיהם כדי להחליט מי עושה מה מתי, אבל שתיהן מוכנות. מי דינלה? נכון, נכון. דינה, זה היום קיבלתי הודעה שהיא מעוניינת, אני עוד לא דיברתי איתה. אני כבר עבדתי עם דינה לפני, כשהייתה בת 14, בהכנת איזה מאמר לפורוורדס, ככה שאני מכיר את יכולותיה, והיום היא צריכה להיות בת 16, אז אני בטוח שעוד יותר טוב. עכשיו, אני רוצה להתחיל היום, כמובן שאנחנו ממשיכים עם בשביס ועם אדם, אבל כהרגלי, כמו שאמרתי, או המגונה או הלא מגונה, אני רוצה להעמיד היום שאלה לדיון כהתחלת הפגישה, שאלה שלא הייתי אומר שהיא מטרידה אותי, אני חושב שזוהי שאלה שראוי לדבר עליה. כמובן, קשור לספרות יידיש וכולי. והשאלה היא כזאת, מכיוון שהשואה הייתה מין, איך אומרים, חסר לי הביטוי בעברית, מין פרשת דרכים, זהו. מין פרשת דרכים לגבי ספרות יידיש, על כל מה שאנחנו יודעים שקרה בשואה, וספרות יידיש ולשון יידיש ותרבות יידיש אינם אותו דבר לפני השואה ואחרי השואה. יתר על כן, יש אנשים שלא מכירים לא את שפת יידיש, לא את תרבות יידיש, לא את ספרות יידיש, שטוענים שהשואה שמה קץ לתרבות יידיש בכלל ולספרות יידיש בפרט וללשוני. כמובן שעברו כבר כמה 72 שנה אחרי השואה, וזה לא נכון. כמובן שיש הבדל מהותי בין מה שהיה לפני השואה לבין מה שיש היום.
אבל כבר כמה פעמים הזכרנו, כן, שיש משוררים שנולדו אחרי השואה, שכותבים ביידיש, כן, ומיד אחרי מלחמת העולם השנייה, המשיכו סופרים ברחבי העולם, כאלה שהיו סופרים קודם, והמשיכו להיות אחר כך, וגם ניצולי שואה, והיצירה ביידיש המשיכה, וספרות יידיש בחלקה שאנחנו כיום מטפלים בה, היא גם קשורה לספרות שנוצרה אחרי מלחמת העולם השנייה. לאור כל מה שאמרתי עכשיו, אני מעמיד את השאלה לדיון קצר, כי זה נושא רחב, והשאלה היא, באיזו מידה לדעתכם, לדעת שניכם, כי אתם רק שניים, שלושתכם, שלום, שלום, באיזו מידה לדעתכם יש השפעה של השואה על ספרות יידיש אחרי מלחמת העולם השנייה? אני חושב שאנחנו בפגישות האלה, אין לנו ספק שאחרי מלחמת העולם השנייה המשיכה להתקיים ספרות יידיש, והשאלה היא, עד היום, במידה וממשיכים לכתוב ביידיש, ובמידה וממשיכים לדבר ביידיש, באיזו מידה השואה משאירה או השאירה את חותמה על כל מה שקשור לתרבות יידיש בימינו. זו השאלה, ואם אתם מוכנים להגיד על זה משהו, אני אשמח, ואחר כך אני אגיד מה אני חושב. ואני כמובן מכוון למה שאנחנו עושים, כן, בחודשים הבאים. אבל בינתיים נשמע אם יש לכם מה להגיד על זה. אני יכולה לחשוב על דברים שנכתבו בעקבות השואה ואחריה, למשל על ידי בשביס מיודענו. כן. אם זה גימפלטם שנכתב ממש בשנות המלחמה, ואם זה שכחתי איך קוראים לספר הזה, שהוא בניו יורק ואשתו מגיעה ויש לו מאהבת והוא נשוי למשרתת גויה. איך נקרא הספר? טוב, יש לו הרבה סיפורים שקשורים לשואה. זהו, למשל, אני עכשיו לא עולה לי בראש כרגע עוד, אבל... כן, בעצם מה שאת אומרת, שאם מדברים על בשביס, הרי שלשואה יש אימפקט, יש השפעה על כתיבתו אחרי המלחמה. כן, בהחלט. אני מניחה שיש עוד כאלה, אני לא זוכרת בדיוק כרגע. כן. שלמה, מה אתה אומר? אני יכול לתת תשובה של עם הארץ. אוקיי. הסופרים שאני מכיר ביידיש, ושתורגמו לעברית או שלא תורגמו לעברית, הם כולם סופרים שכתבו לפני המלחמה. בשעת המלחמה נגדע חלק גדול מהאוכלוסייה של דוברי יידיש. זאת אומרת, אותו קר שעליו ישבו הסופרים האלה. אז ברור שלשואה הייתה השפעה עצומה. אני יכול גם להגיד מניסיוני שכאשר הוריי דיברו ביידיש, ואני ניסיתי גם כן, זו הייתה שפה לא אינית, לא מלשון אין, לא... זו שפה של גלות, מה יש לך לדבר בה? כן. אז זה מה שאני יכול להגיד, זאת אומרת, הוריי באו, זאת אומרת, אמי באה מהמקום הרע הזה, וכשהיא באה, והיא לא ידעה יידיש, היא למדה יידיש במשפחה של אבי,
אבל היא דיברה אחר כך בסוף יידיש מצוינת. אבל מאיפה היא נולדה? איפה היא נולדה? היא נולדה בפולין שהיום היא אוקראינה, בלבוב. בלבוב, ושם היא לא... לא, היא באה ממשפחה מתבוללת. אוקיי. והיא נישאה לאבי שהיה ממשפחה חסידית. זהו. זאת אומרת, אני רציתי איכשהו לדבר, אבל זה לא כל כך הלך לי, כי זו הייתה שפה, אני לא אגיד את המילה מבישה, כי היא מילה גדולה מדי, אבל זו שפה, מי מדבר יידיש? וככה כן. הפסדתי גם את הדקדוק היידי, וגם את הדקדוק הגרמני כמעט. כן, כן. כמוני כמוך, שלמה, ועכשיו, מיכאל, אני חושבת עוד, הרי אנחנו קוראים את סוצקבר מפעם לפעם. נכון. ויוסי בירשטיין כתב ביידיש, עלה לארץ וכתב ביידיש. נכון. יש בהחלט, אני בטוחה שאם אני אפתח את דיגות דנקייט, אני אמצא בלי סוף. אוקיי. דברים שנכתבו. אז אני מחדד את השאלה שוב. מה שאני שואל, ואני מכוון גם לתשובה שלי, האם לשואה יש השפעה על ספרות יידיש אחרי מלחמת העולם השנייה, עד ימינו, ועד כמה ההשפעה הזאת חזקה? אז עניתם, מה אומר אדם על זה? שלי מורכבת יחסית. כשהייתי בווילנה, במסגרת, בלה, את גם היית אז בווילנה, נכון? מתי? בשנה שעברה לא הייתי. שנה שעברה זה מושג מאוד מעורפל. קיץ 2019, אני הייתי מתוכננת לנסוע, אבל אז עלה משהו אחר וביטלתי. אתה מדבר על המשלחת של הרשות הלאומית. כן. עם מי נסעת, אדם? מי הדריך אתכם משם? מרדכי יושקובסקי. אוקיי. כן. אז הייתה לי תחושה מאוד מאוד חזקה שם, שקודם כל היהודים בווילנה לפני השואה חיו בדלות יוצאת דופן. נכון. ובעוני מחפיר. כלומר, המסמן של יהודי במזרח אירופה היה של עני. כן. ואילו היום הוא של עשיר. כלומר, היה איזושהי תחושה שיהדות של אז, שלפני המלחמה לא יכלה להתקיים. היא לא יכלה להתקיים בתוך עולם של גבולות לאומיים גם. כלומר, אחרי המלחמה, כל העולם המזרח אירופאי גירש בעצם את השונה ממנו. הצ'כים גירשו את הגרמנים, האוקראינים גירשו את הפולנים, הפולנים גירשו את הפולנים. כן. כל מדינה התיישבה בתוך גבולות לאומיים. והיהודים כן. שהיו איזשהו ישות על-לאומית, אבל בתוך מסגרת, לא בתוך מסגרת גיאוגרפית, אלא בתוך מסגרת אתנית לא גיאוגרפית, לא יכלה להתקיים בתוך עולם שכזה. כן. ואז הגיעה המלחמה והרגה את רוב דוברי היידיש, ואז הגיעו הרוסים שלא הרשו ליידיש להתקיים, אז כן. הגיעו האמריקאים שהמיסו את כל השפות לתוך האנגלית, ואז הגיעו הישראלים שגם כן לא הרשו ליידיש להתקיים. ולדעתי היום היידיש שקיימת היא יידיש מוחזקת או בידי אנשים שלא מעריכים את התרבות שלה, שזה החרדים, או בידי אקדמאים מנשימים אותה, אבל בצורה לדעתי שהיא לא אורגנית. כן, השאלה שלי הייתה בכיוון אחר. בכיוון של הספרות. עד כמה השואה משפיעה על ספרות יידיש שקיימת אחרי הספרות הלכה והידלדלה, היא הייתה קיימת. כן. אבל היום היא כבר לא קיימת, והיא הייתה קיימת כל עוד היו דוברים אורגניים של השפה. היום היא קיימת כל כך, בקושי קיימת. אבל היא הייתה קיימת כל עוד היו דוברים אורגניים שלה, והיום כבר בקושי יש. כן, אבל השאלה שלי היא יותר לכיוון, האם אנחנו רואים השפעה כלשהי של השואה
על הספרות שקיימת אחרי המלחמה. כלומר, האם השואה נכנסת לתוך הספרות? כן, או נכנסת או משפיעה. השואה יכולה להשפיע בכל מיני דרכים, כן. כלומר, בתכנים שלה... בכל מיני כיוונים, כן. קשה לי לדמיין שהיא לא, כלומר, היא שארית הפלטה כבר. כלומר, כל דבר שנכתב ביידיש לאחר המלחמה, נכתב כשהמלחמה נמצאת שם איפשהו בחלק האחורי של כל יצירה, לדעתי. כן. תראו, מה שאני מכוון הוא לשאלה היותר חריפה, כן? ואני אגיד את זה ככה בדילוג על התשובה שעוד לא אמרתי. האם ספרות יידיש שקיימת, לא משנה אם היא קיימת יותר או פחות או הרבה פחות, אבל האם ספרות יידיש שקיימת, והיא קיימת, אני הזכרתי לכם את מה שמיכאל פלזנבאום הוציא לפני כמה שנים, הוא קרא לזה רינגן, שירים שכתבו משוררי יידיש ב5 יבשות, כאלה שנולדו אחרי השואה. כן? האם אי פעם, במידה וספרות יידיש תמשיך להתקיים, האם אותה ספרות תשתחרר אי פעם מהשפעת השואה? ובזה אני כבר קפצתי כמה קילומטרים קדימה. אני אתחיל לענות על השאלה ששאלתי הראשונה. יש אומרים, ואני מסכים עם האמירה הזאת, שספרות השואה, קודם כל היא קיימת כמובן בספרות שנכתבה בגטאות ומחנות. על זה אין שום ספק, כי על זה אני כתבתי דוקטורט, ומרים טרין כתבה עוד דוקטורט, כן? על שירה של איך שהיא אומרת, של עמך, כן? בגטאות ובמחנות. אבל אחרי המלחמה, אני חושב שזה יהיה נכון להגיד, שרוב ספרות יידיש שנכתבה מאז 1946 עד היום, כן? כולל רבקה בסמן בן חיים, שב4 במרץ, בעוד שבועיים, כן? עושים מפגש גדול מאוד בזום על שירתה, והיא כיום כבת 94, כן? אני לוקח את הקצוות. ספרות יידיש שנכתבה עד היום, מאז 46. לדעתי, לא אכנס להוכחות, כי אז זה ייקח לנו המון זמן, אבל לדעתי, באופן כולל, אין אתר פנוי מהשפעת השואה בספרות יידיש שנוצרה אחרי מלחמת העולם השנייה. וההשפעה היא בכמה כיוונים, ואני אתן כמה דוגמאות. ברגע זה, ממש ברגע זה, בבית וילנה, יוצאי וילנה, מקיימים זום, איפה שיושקובסקי ואחת מהתלמידות בלימודי יידיש באוניברסיטה העברית, מדברים על 110 שנים לחיים גרדה. אני חיפשתי בנהירות את הקוד לזום ולא מצאתי. חבל שלא שאלת אותי. מאיפה ידעת? כי אני קיבלתי כבר כמה וכמה הודעות לגבי זה. גם אני קיבלתי, ובכל דבר שקיבלתי היה כתוב, אנחנו נשלח את הקוד בקרוב. כן? אבל זה על חשבון הפגישה שלנו. לא, אנחנו כמובן לא הולכים לשם. אני רק אומר
מזכיר שברגע זה עוסקים בחיים גראדה, ואז השאלה היא, למה אני מזכיר את זה כהשפעת השואה על גראדה? הרי גראדה, ניצול שואה, הוא כותב על וילנה. איפה פה השפעת השואה? אז מי שמכיר את כתבי גראדה, ומכיר את הספר של חנה שטרר על הפרוזה של חיים גראדה, שם היא מביאה בפירוש כיצד חיים גראדה, שהיה משורר בין שתי מלחמות העולם, ולא כתב פרוזה בין שתי מלחמות העולם, מעיד על עצמו שבגלל השואה הוא החליט אחרי מלחמת העולם השנייה, שבנוסף לפואזיה שהוא כותב כמשורר, הוא חייב לעבור לכתוב רומנים וסיפורים, מכיוון שבזה הוא מחיה עולם שנחרב. ויש לנו כאן דוגמה של השפעת השואה, על פי עדותו של הסופר עצמו, שהשואה גרמה לו לעבור לכתוב בפרוזה, כמובן בלי להזניח את שירתו, הוא המשיך כמובן גם לכתוב שירה, אבל באופן מפורש הוא מדבר על כך שהמעבר שלו לפרוזה זה כדי להביא עדות לעולם שנחרב. מפי עת כמוהו שהיה בווילנה והיה מעורב בחיים של העיר ובחיי בתי המדרש ולימוד הגמרא וכו'. זה סוג אחד של השפעת השואה, שמי שלא מכיר את גראדה יכול לחשוב טוב, איזה קשר יש לשואה פה עם הפרוזה של גראדה, אבל זהו קשר הדוק ביותר. ניקח דוגמה אחרת של השואה. אברהם יהושע השל, שאדם שלח לכם לפני יום או יומיים את הטקסט שאנחנו עומדים לקרוא. היום שלחתי. היום שלחת. את הטקסט שאנחנו עומדים לקרוא, אולי אפילו בפעם הבאה, אנחנו לא נגמור עם בשביס, אבל אולי נחלק לשניים. הטקסט של אברהם יהושע השל כתוב ביידיש, זהו מסע, אסי, על המיוחד של היהודי המזרח אירופאי, לעומת היהודי מעדות ספרד, הייחוד שיש בין שני סוגי היהודים שבאים מרקע היסטורי וגיאוגרפי שונה, ומהי תרומתם של כל אחד משני הענפים האלה לתרבות היהודית. עכשיו, למה אני אומר שדר מזרח אירופאי שריד, הטקסט שקיבלתם היום, זוהי השפעה מובהקת של השואה על כתבי אברהם יהושע השל. א', מכיוון שאת זה הוא כותב ב-46, מיד אחרי השואה, וביידיש. בדרך כלל, אברהם יהושע השל, אחרי שהוא הגיע לארצות הברית, והפך לפרופסור, לתיאולוגיה, רוב כתביו הם באנגלית. אבל לפני זמן קצר, את המאמר הזה, אני עיינתי בו והדפסתי אותו, אבל הוא עדיין לא תחת ידי. יש מישהו שכתב על הכתבים ביידיש
של אברהם יהושע השל. למשל, לא רק דר מזרח אירופאי שריד, האסי הזה על מהותה של יהדות מזרח אירופה, אלא הספר האחרון שאברהם יהושע השל כתב לפני פטירתו, ב-1972, הוא נפטר. הספר ביידיש, שהופיע ב-1973, זה הספר על הרבי מקוצק, כן? חיבור מחקרי, מעין הייתי אומר תיעוד בעל פה ממסורות על הרבי מקוצק, שיהושע השל אסף במשך שנים, והוא דווקא כתב אותו ביידיש. באותו מאמר שכתב מישהו מאלבמה, אני לא זוכר את שמו כרגע, שגיליתי בזמן האחרון, התזה היא שכתיבתו של אברהם יהושע השל ביידיש אחרי מלחמת העולם השנייה, זוהי השפעה מובהקת של השואה, במובן הזה שהוא כתב ביידיש כדי לתת עדות לאותה תרבות שנחרבה. כמובן שאני לא אעריך כי אפשר לדבר על זה המון, אבל אם אנחנו נלך סופר אחר סופר בספרות יידיש, שיצרו אחרי מלחמת העולם השנייה, ובלה הזכירה את סוצקבר, כמובן שכל יצירתו של סוצקבר אחרי מלחמת העולם השנייה, הם תחת החותם של תקופת השואה והחוויות שהוא עבר. וכך אם נעבור סופר אחרי סופר, ולא נעשה את זה כרגע, הרי שעצם הייתי אומר הכתיבה ביידיש אחרי מלחמת העולם השנייה, היא כשלעצמה, אם נחפש את המניעים שלה, אנחנו נראה שהשואה הטביעה חותמה על המשך היצירה אחריה, על אף רצח, לפי האומדן שלי, של כ-1,200 סופרי יידיש במזרח אירופה. זהו, כאן אנחנו נעצור בעניין הזה שצריך עוד פיתוח והרחבה ודיון רחב. אם יש תגובה, אני מוכן לשמוע, ואז נמשיך עם... כן. אנה הגיע? כן, נכון, שלום פרופסור. יופי. יש קצת דיגרסיה. כן. אפשר? זה לא זה, אבל יש שואל, כי אתמול או היום אתמול, בהארץ זה היה article about the Amos Oz and the new book of his daughter. נכון. Scandal. גליה. Can you tell me 2 words about this? What טוב. you think? אוקיי, אני גם שמעתי, אני לא יודע אם כולם שמעו, אז נדבר בדיוק מה זה, כן? היו, לעמוס עוז היו 3 ילדים, פניה שהיא פרופסור בחיפה, היסטוריונית, וגליה שזו הבת האמצעית, שאני לא יודע מה היא עושה כיום, ודניאל הבן השלישי. מה ששמעתי ברדיו, בעיתונות, שהבת האמצעית פרסמה זיכרונות על האבא שלה, על עמוס עוז, זיכרונות של ילדה
שהייתה ביחסים לא טובים עם האבא שלה, אבל אתם יודעים, עיתונאים מחפשים תמיד את הדבר הסנסציוני. אני לא קראתי את הספר, אני לא יודע באופן כולל האם זה כל מה שיש בו, רק לספר על ילדות לא מאושרת. אינני יודע, ואני לא רוצה לדבר על ספר שלא קראתי. טוב. על מה שאמרנו עד עכשיו לגבי השפעת השואה על ספרות יידיש עד ימינו, האם יש איזו תגובה, או שנעבור לבשלס? אוקיי. אז אדם, אנחנו ממשיכים עם טייבלה ואורמיזה. תגיד לנו רק איזה עמוד. 82 למעלה. אפילו נעבור רגע בסוף העמוד הקודם, כדי שלא נתחיל באמצע משפט. אוקיי, אז תתחיל מסוף העמוד הקודם. Elchonen hat sich herumgedreht über den Städtler Langer, Darer, ein abgerissener mit der Reuter zerscheuderter Bord. 32. כן. אלחנן הסתובב ברחבי השטטל, אדם גבוה, רזה, קרוע, הנופגריסנר, כן. או לבוש בלויים. כן. מיטר רויטר צ'שויברטר בורד, עם זקן אדום. צ'שויברטר. הרויטר צ'שויברטר בורד, כן. זקן אדום ומפוזר. לא מסודר, כן. zerrastetet Hemd mit der spitzigen Gürtel, wo sie gelaufen hin und zurück, עם חולצה גם כן קרועה, ועם גורגרת, שרצה לפה ולשם, כי הוא כל כך רזה ולא אוכל. כן. הרות גבר דרבד אדם שיר, צחרסטס זה קרוע? לא, צחרסטס זה לא קרוע. אנחנו אמרנו הפעם שעברה, צחרסטס לבוש באופן לא מסודר, לא מקופטר, לא יושב עליו בצורה מסודרת, כמו שחולצה צריכה לשבת. חולצה פרומה. פרומה, אוקיי, כן. שלום יאיר. Erhot gewahrt der Badchen, Reb Zekele, soll starben und soll vernehmen sein Ort. הוא חיכה שהבדחן, רב זקלה, ימות והוא ייקח את מקומו. כן. או ברב זקלה הוד זיך נישט גאילט, אבל רב זקלה לא... הוד זיך נישט גאילט. גאילט. הוא לא מיהר. נכון. אבדי חסנס, הוטר נוח אלץ גשוטן, מתגרמן וי אין די יונגה יורן. בחתונות, הוטר נוח אלץ גשוטן, הוא עמד כצל. סליחה, איך אתה מתרגם שיטן? כתוב שוטן, אז אני תרגמתי לצל, אבל שיטן... לא. הפועל הוא שיטן, הוט גשוטן. הפועל הוא שיטן, לשפוך. ביידיש, לא כמו בעברית, יש שתי מילים ללשפוך. כשאתה שופך דברים מוצקים, אתה אומר שיטן. כשאתה שופך נוזלים, אתה אומר גיסן. נכון. עכשיו, הוד גשוטן מתגרמן. הוא שפך חרוזים. הרי זה תפקידו של בדחן, שבחתונות, כן, הוא מדבר על הכלה ועל החיים בחרוזים. כשאומרים שיטן מתגרמן, לשפוך חרוזים, זאת אומרת, הוא היה אומר חרוזים אחד אחרי השני, אחד אחרי השני. שיטן במובן של בשפע. אוקיי.
כמו בשנות צעירותו, וין דיום גיורן. אלחונן, עוד כפרובד ורן הדרדקי מלומד. דרדק מלמד. דרדקי מלמד, פרזיך. אבל כן, רואות אם נשטפר טרויט זין קינט. כן. אלחנן ניסה להפך, כן. להיות מלמד תינוקות. דרדקי, למרות שזו מילה מלשון קודש. מלמד תינוקות, זאת אומרת בילדי חדר הקטנים, כן. כן. פרזיך. מה זאת אומרת פרזיך? פרזיך באופן עצמאי. באופן עצמאי? אבל קיינר הוטים נישט פרטרויט זיין קינד. אבל אף אחד לא שלח או... פרטרויין? מי עוזר? הוא לא סמך עליו. קיינר הוטים נישט פרטרויט. אף אחד לא הפקיד מתוך נאמנות את ילדו אצל אלחנן. זאת אומרת, זה כאילו, לא סמך עליו שכן. נכון. פרטרויין זה להפקיד בנאמנות. כן, אוקיי, הלאה. In der Früh und in Abend hat geführt die Talmidim in Cheder herein und von Cheder מוקדם בבוקר ובערב הוא הנהיג או לקח את התלמידים, נהיג את התלמידים, הוביל את התלמידים אל החדר פנימה ומהחדר. כן, זה התפקיד של הבלפר, של העוזר למלמד. עוזר הוראה. Ist gesessen bei Reb Itschele Melamed Affenhoif, lediglich geschnitzt Teitlen, ausgeschoren von Papier reiselech, was benutzt bloß einmal in Jahr. Auf Schwuss gekneten von Lehm allerlei menschlich. טוב, תקרא 2-3 מילים ביידיש ותתרגם, כן. משפט ארוך. Bei Tag ist gesessen bei Reb Itschel המלמד אפנהויף, בזמן היום הוא ישב אצל... איך אתה אומר ביתוג? אני אמרתי בזמן היום. לא. אמנם אתה מתרגם מילולית, כן, אבל ביתוג הכוונה אחרי הצהריים. הכוונה היא מה? אחרי הצהריים. אחרי הצהריים. אחרי שתיים. אתה אמנם מתרגם מילולית נכון, אבל המשמעות היא אחרי הצהריים. כן. הוא ישב אצל רבי איצ'לם, אצל רב איצ'לם מלמד בחצר. כן. עכשיו פה, כל המשפט הזה, אני לא הבנתי. ליידיק גייריש? איך? ליידיק גייריש. גייריש. עכשיו, יש פה בעצם אדברב. מתארים כיצד הוא ישב אצל המלמד בחצר. is gesessen leidig geierisch. Is it suffering? מה, אנה? Suffering? Something like sorrow, suffering? לא, זה לא ליידן, זה ליידיק. התנהלות של כלום. כן, ליידיק גייריש, יש לנו פה מילה אחת שיש לה שני קומפוננטים. מצד אחד ליידיק, שזה ריק. אפס מעשה. כן, ליידיק זה ריק, וגייריש מלשון גיין. כן? התנהלות. הולך בטל? אני מנסה קודם את האלמנטים לפרט, ואחר כך נגיע לתרגום שלך שהוא בסדר. ליידיק גייריש, הליכה ריקנית, או כמו ששלמה אמר, איך אמרת ליידיק גייריש? באפס מעשה. אפס מעשה. נכון, אבל זה לא מאפס ולא ממעשה, אלא מליידיק ריק וגייריש מגיין. כן? ללכת ריק, להיות באפס מעשה. הלאה, אדם. גשניץ טייטלן. גשניץ טייטלן. מי יכול לעזור? מה עשה אלחנן
הבלפר, העוזר למלמד. עוד גשניצט טייטלן. שניצל ביידיש? לחתוך, לא? לא, קרוב, אבל לא. שניצל זה לגלף. אתה לוקח חתיכת עץ, ואתה מגלף ונותן לו צורה. גשניצט, כן, הוא גילף, טייטלן. מה זה טייטל? כותרות. לא, זה לא טיטלן. אתם צריכים לדייק יותר, המוזיקה, הצלילים של האותיות, הם קרובים, אבל הם שונים במשמעות. הטייטל, זה היה מה שהמלמד היה משתמש איך קוראים לזה בעברית? במקל כדי להצביע על הלוח. פוינטר. כן, נכון, פוינטר. ובעברית יש לו שם? אני לא יודע. כן, נדמה לי שזה מחווה, אבל לא בטוח. כן, אתם זוכרים, פעם היה לפני המון שנים, כאשר בטלוויזיה היא הייתה מסתיימת ב-12 בלילה, כן? אז היה פסוקו של יום, וראיתם יד עם אצבע, כן? שהייתה הולכת אחרי המילים, זה הטייטל, כן? כי טייטל... זה גם קיים בבתי כנסת, כשעולים לתורה. נכון. היד כאילו? היד עם האצבע המושטת כדי להצביע. טייטלן ביידיש, הפועל זה להצביע, כן? אוקיי. אז יש טייטלן, זאת אומרת שהבלפר אלחנן היה מגלף כנראה מענפים או משהו, את הטייטל, איך קראנו לזה? את הפוינטר, בשביל הרבה, כן? שהוא יוכל להצביע או על הלוח אם היה לו, או על הטקסט איפה עומדים. מישהו רצה להגיד משהו. בלה? או אנה, שמעתי כל אישה. כן, כן. אבל יש שואל, I didn't understood exactly Leidig Geyerish באנגלית. אוקיי. can help me because I am just מבולבלת. אוקיי, אני אגיד לך. ליידי גייריש זה אדברב, זה תיאור איך פעולה נעשית. עכשיו, כתוב בטקסט שאלחנן ישב בחצר של המלמד, איך הוא ישב? בצורה שלא לעשות כלום. זה ליידי גייריש. איך הוא ישב? בלי לעשות כלום. למה ליידי גייריש... Somebody lazy? בדיוק. בדיוק. אוקיי, ממשיכים אדם. אויס גשוירן פון פפיר רייזלך. אוקיי, תרגום. אויס גשוירן? מה, הכין? רגע. כתוב אויס גשוירן? כן. פון פפיר רייזלך. אני מניח שזה אומר שהוא הכין ורדים מנייר, אבל אני לא. אויס שרן? מה זה שרן? מה זה שרן? לחתוך במספריים. אויס שרן, כן? זה לחתוך עם מספריים רייזלך. כן? רייזלך זה טרמינוס טכניקוס, מישהו נתקל... רייזן? סליחה, אנה? כן, סליחה, פרופסור, זה פון דה רייזן, דה טריפ, דה וויאז'? לא רייזן. הרייזלה הייתה אומנות שכיום היא הוכחדה לגמרי, אבל במזרח אירופה, עם מספריים וחתיכת נייר, היית חותך בצורה כזאת שהיית
עושה מזה או פרח, או צורה כלשהי אחרת, כן? הרי זה מגזרות נייר. חיתוכי נייר. איך את אומרת? מגזרות נייר. כן, מגזרות נייר. היום לא מכירים כבר את האומנות הזאת, כן? יש עוד אומנות שלא מכירים, אוריגמי, כן? שלוקחים נייר ומקפלים, ועושים מזה אונייה או ציפור. אלה היו אומנויות שאנשים שיושבו בבית, כן? אוריגמי עוד אפשר להשיג, אבל רייזלח היום נכחד לגמרי, אני לא שמעתי. לא נכחד, כי אני יודע לעשות פרחים שמשמשים לקישוטים בסוכה. עם מספריים ונייר? נכון. ומי לימד אותך? אני לא יודע, לא זוכר. אבל אני עושה את זה למדתי לעשות את זה, ולמדתי לעשות קוישיקלח. האם אתה יודע מה זה קוישיקלח? כן, סלים כאלה. שמחזיקים יחד את ההדס בערבה, וזה מחובר ללולב. בסוכות. זה הרוג מעלים של לולב. אוקיי. אז הרייזלח זה גזירי נייר, כמו שבלה אומרת, או מגזרי נייר. מגזרות נייר. אוקיי. הלאה, אדם. ווס בלויז אין מור עניו, אשר משתמשים בהם אלא רק פעם אחת בשנה. כן, ועכשיו הוא יסביר בכיוון של שלמה. תמשיך לקרוא ותראה את ההסבר, כן. אף שבועס, או אף שבוס, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת. אף שבועס, טוב, זה כבר דיאלקט. אף שבועס, כן, היו משתמשים ברייזלח לחג השבועות, כן. אף שבועס, גקנטן פון ליים אלר ליים מנשלך. זהו, בנוסף, הבלפר, יש לנו כאן למעשה כל התפקידים של אלחנן כבלפר. מה עוד הוא עשה? גקנטן פון ליים אלר ליים מנשלך. מי יכול לחזור? מחיימר כל מיני אנשים? מה מחיימר? הקנטן הזה זה... לש. הוא לש מחיימר כל מיני פיגורות של אנשים. כן. כל מיני גלמים. נישט וייט פון... כן. נישט וייט פון טיימבלס גוולב, עוד sich gefunden בברונם, mit Qualwasser. Und Elchonen pflegt es Sachmol in Tog kommen dort und scheppen an Emmer Wasser. Oder allein Ton Trunk Wasser und vergießen die Reute Bord. כן. לא רחוק מטייבלה, מביתה של טייבלה, גוולב. חנותה של טייבלה. רגע, אדם. למה חנות, גוולב זה חנות. למה גוולב זה חנות? אני יורד לשורש המילה, למשמעותה הראשונית. מישהו יכול להגיד? גוולב זה חנות, אבל למה, מה זה המילה גוולב? אוקיי. כאשר אנחנו מדברים בעברית, מדברים על צורות של גגות, כן? יש כאור ויש כמור. גג כמור זה גג שהוא חצי עיגול כזה. יכול להיות, זה השערה שלי, גוולב, כן? זה צורה כמורה. אז אני משער שחנויות במזרח אירופה, בימים עברו, כן? אז הגג שלהם זה היה איזה כיסוי כזה חצי עגול, ומשם הצורה של הגג קיבלה את המשמעות של החנות כולה. אוקיי, הלאה. עוד צריך gefunden הברונם מתקבל וסר, נמצא באר, או טוב, נמצא באר. כן, באר, כן.
עם מי תהום. קבל וסר עם מי מעיין. מעיין. מי מעיין. כן, הלאה. ונלכונן פלגט הסחמול אינטוג, קומן דורט און שפן הנמר וסר. ואלחנן נהג פעמים רבות ביום לבוא לשם ולמשות מים. און שפן. לשאוב דלי מים. לשאוב בבית. לשאוב הנמר וסר. כן. אמר זה דלי מים, כלומר, כן? כן. אודר הליין, טונה טרונק וסר, ונפרגיסן דירויטה בורד. או לבד, או בשביל עצמו, לשתות שלוק מים, ולהשפריץ על הזקן האדום. כן. הוטר ביי גבורפן הבליק צוטייבלה. הוא לפעמים היה מעיף שם מבט. הוטר ביי, תוך כדי כך שהוא עשה את מה שהוא עשה. תוך כדי הוא היה מעיף מבט לטייבלה. כן. אני רוצה להוסיף שאם אני לא טועה, בשבי זינגר היה ג'ינג'י. נכון. וכאן הוא מתאר גם איש ג'ינג'י. נכון. וגם את אבא שלו הוא מתאר כג'ינג'י. כן. כן. מה אומרים על ג'ינג'ים? טייבלה הוטים בדוירט. טייבלה מדדה אותו? לא. בדוירט, מי יכול לעזור? לצער. נכון. בדוירט הצטערה עליו. או הצטערה לגביו. כן? פוסט רייט זכרו ממנסביל, אינר הליין. מה מסתובב כל כך גבר לבד? נכון. אלחנון הוט ידע שמאל צוזיך הזוגתון. אלחנן כל פעם היה אומר לעצמו איזו אמרה. כן. וטייבלה, ואין דו וייסדם אמס. הוי טייבלה, מתי תדעי את האמת? לא, לא ידעת את האמת. לא, לא. כשתדעי את האמת. איך אתה אומר? לא ידעת את האמת. לא, לא. אילו ידעת את האמת. אילו ידעת את האמת, כן. אילו ידעת את האמת, כן. אלחונן hot gewohnt in a Beudenstiebel, bei ein alter Idene, a Teube, a Halblinde. כן. אלחנן גר בדירת עליית גג, כן. בעליית גג של דירה, כן. אצל יהודיה זקנה, כן. חרשת וחצי עיוורת. כן. לזקנה, פלגטים אוף... רגע, סליחה, מה זה הטויבה? חרש. חרש. חרשת. שלא שומעים, כן. לזקנה, פלגטים אוף פרהלטן. הזקנה נהגה פרהלטן? זה פורהלטן. פורהלטן. סליחה, פרהלטן, זה בסדר. אבל כתוב כאן קמץ, מתחת לאלף. כתוב פורהלטן? כן. הכוונה היא כנראה לפרהלטן, לעכב אותו, אבל המילה אופט, אדם. לעתים קרובות. לעתים קרובות הייתה מעכבת אותו, כנראה, כן. וסר geht nicht davenen בייס מדרש, gleich mit alle Iden. מדוע הוא לא הולך להתפלל בבית הכנסת הישן, כמו כל היהודים? ביחד עם כל היהודים. גלייך זה ישר, אבל כאן הכוונה ביחד, כן. כן. זה נכון לתרגם את הבייס מדרש כבית הכנסת הישן? לא בית הכנסת הישן, בייס מדרש. בית מדרש. בית הכנסת. המילה ישן לא קשורה כאן. עובר אלחונן, הות sich geführt andere שפוננדרה. אבל אלחנן התנהג באופן שונה מאחרים. יפה.
wie nur hat abgeführt, das klein war geheim. Wie nur hat abgeführt, das klein war geheim. כן, אני, אדם, אתה תסלח לי שאני נהנה כשאתה לא מבין. כי מתי אתה לא מבין? כאשר יש ביטויים אידיומטיים שהפירוש הוא לא מילולי. כן. אז שהוא הוביל את הקטנים הביתה. איך את אומרת, בלה? הוביל את הילדים הקטנים הביתה. לא, לא. קליינברג זה מאזניים, לא? לא. אוי ביי. חכו. וינור, איך אתם מתרגמים? וינור אירוטוב גפירוס קליינברג. מה זה וינור? בכל פעם, או כל אימת. כל אימת, כן. כל אימת, כן? שהוא אובגפירט, היה מוביל, או מסיים להוביל דוס קליין ורג. הסיומת ורג זה אוסף של דברים. קליין ורג, אוסף של הקטנים. זאת אומרת, הדרדיקי מלמד, הילדים. כל אימת שהוא הוביל והביא את הילדים מן החדר לבית, כן? פוטר, אופ גחפט מנחה מיירב. כן. כלומר, הוא אופ גחפט, הוא תפס, אני רק לאנגלית אני יכול לחשוב על איך לתרגם את זה ישירות. איך? He grabbed מנחה מעריב. נכון. אותו גרב זאת אומרת... The afternoon and evening prayers. במהירות, כן? הוא יצא ידי חובתו והתפלל מנחה ומעריב. כן? זה שוב ביטוי אידיומטי, אבל הבנת אותו יפה בתרגום לאנגלית. הלאה. גגנגן שלופן גלייך מידי הינר. לא שומעים, עוד פעם. גגנגן שלופן גלייך מידי הינר. גלייך מידי? הינר. הינר, אוקיי. תראו. התרנגולות. כן. הוא הלך לישון ביחד עם התרנגולות. מתי תרנגולות הולכות לישון? מוקדם מאוד. כשמחשיך. יפה, הלאה. שאנחנו יודעים שהוא לא באמת ישן. Von Mol zu Mol hat sich der Alter ausgedacht. Als sie hört, wie der Belfer steht auf, inmitten der Nacht, geht jetzt. Von Mol zu Mol, מפעם לפעם, hat sich der Alter ausgedacht. נדמה לזקנה. יפה. היה נדמה לזקנה. היה נדמה לזקנה. אז היא hört wie der Belfer steht auf, שהיא שומעת כיצד העוזר הוראה, קם, inmitten der Nacht, geht jetzt, קם באמצע הלילה והולך לאנשהו. כן. חצי טויבל. חצי טויבל. דיסקיינה, hat ihm gefragt, wo schlägt rum in der Nacht, in die Nacht. schleicht, wo schleicht rum in die Nacht. כן. הזקנה שאלה אותו לאן הוא schleicht rum, מסתובב. הרום שלייכן, הפועל הרום שלייכן, זה להסתובב אנה ואנה, כן, בלי כיוון, כן. בלילות. כן. die Nacht. Norelchonen hat geantwortet, als sucht sich ihr die Weiber, wo sitzen auf die Bank, stricken Socken und Motteln, haben verspreite Schmue, als Elchonen wird spät bei Nacht Avilkola. וילפולק, לא? איך כתוב? וילקולק. וילקולק, כן. אוקיי. נכון. נור אלחנן הוד גאנפרד, רק שאלחנן ענה, אז דוך זיך עיר, שנדמה שהיא... לא, אז דוך זיך עיר, נדמה לה. שנדמה לה, שזה נדמה לה.
אוקיי. נכון. אלחנן ענה לה שזה נדמה לה. נקודה. Die Weiber, wo sitzen auf die Bank, אנשים שיושבות על הספסל, כן, עבדי בנק, ספסלים, זה לשון על רבים. הספסלים, פריקן, זוקן ומוטלן, מתקנות, גרביים, לא, ו- שטריקים, סורגות. סורגות. סורגות, גרביים, און, מוטלן, כתוב? כן. לא יודע מה זה. מה אומר המילון? מפטפטות. מפטפטות, אוקיי. אז סורגות, גרביים ומפטפטות, כן. אופן פרשפרייט השמועה, פרסו שמועה, לא פרסו אלא הפיצו שמועה. הפיצו שמועה, אז אלחונן ורד שפייט בינחת אביל קולק. וילקולק. הווילקולק זה איזה יצור, כן, דמיוני. יש מילון? המילון אומר משהו על הווילקולק? עוד רגע. וילקוואק it's the story of the somebody who is in the night and he is the wolf, but the special wolf of the human גדול. כן. אנה פה מסבירה לנו שזו מילה בפולנית. וילקולק? כן, וילקוואק זה by night only is going and make and everybody knows in the village was the story. There was צבוע? אבל לא, זה לא the werewolf. wolf, it's not the wolf, it's the looking like the wolf, but it's וילקוואק. He's drink the blood of the people when they attack during the night. זה לא werewolf? זה לא זאב אדם? אולי ומפייר? איך זה נקרא? ערפד? It's like, no, not vampire. The Vilkowak look like the wolf, but is the, it's from the, like from hell, something what is not existed, it's only abracadabra, it's only the story from the village, it's from the folk. משהו של מיתולוגיה. כן, זה מיתולוגיה, the folk מיתולוגיה in the East Europe. אוקיי. הם צודקות בסוף, לא? People in the village was afraid the Vilkowak. They was believing to Vilkowak. There was like the wolf, but the wolf who is the human, right? Something like he's in the human inside, but they was afraid. This is the mythology, נכון? כן, אוקיי. דרך אגב, אצל היי לייביק, המשורר, בשנות 20, אם אני לא טועה. הוא כתב פואמה, כרגע שכחתי את השם, הוא כתב פואמה ששמואל ניגר, המבקר בספרות יידיש הגדול, טוען שיש כאן התרמת שואה, יש כאן כאילו נבואה בשנות ה-20 על הכחדת יהדות מזרח אירופה, כאשר זאב אדם, זאת אומרת, אדם הופך לזאב ומחריב את העיירה. כן? מין קטסטרופה כוללת. כנראה שהי לייביק באיזשהו מקום מסתמך על מיתולוגיות מהסוג הזה. טוב, אדם, ממשיכים. Andere haben herausgedrungen, als hat zu tun mit nicht gut. כן, אז ריישיס כל, מה זה herausgedrungen? לא, רגע, אנדרה. אחרות. מה? אחרות. אחרים. טוב, אנחנו לא יודעים אם הוא מתכוון, אולי מתכוון לנשים האלה, בסדר. אחרות, הובן הרויסגדרונגן, הסיקו מסקנה.
הרויזדרינגן להסיק מסקנה. כן? אז הרות סוטון מתנישט גוץ, שהוא עושה משהו עם לא. שדים. הרות סוטון שיש לו עסק עם איזה שד. פרווסטן, אנדרש, אתה קורא? זול המנטביל זיצן הזוי פיל יורן, און הווייב. כן. אז למה פרווסטן? לא. פרווסטן, כן. אם לא כך, אז... למה אם כך? למה אם כך, או כן, למה אם כך, ישב לו גבר, זול המנטביל זיצן. כן, ישב לו גבר. למה יישב לו גבר, כן? כל כך הרבה שנים, אז אוי פיל יורן, און הווייב. היסק לוגי, כן? הלאה. כן, צודקות אבל. כן. ונגידים, הובן עם מר ניש אנפרטרויט די קינדר. און פרטרויט די קינדר. כן. ונגידים, לא הפקידו בידיו, זה מתאים און פרטרויט הפקידו? כן, כן, יותר לא הפקידו בידיו את הילדים. עוד האלה התחילו להיות מופצות, אז האימון ירד עד כדי כך שהוא הפסיק להיות בלפר. כן. לא, רק הנגידים רק העשירים הפסיקו. העשירים, אוקיי. אז זה פשוט נהיה בלפר אני. is geworden a Belfer bei die gemeine Leid. הוא נהיה בלפר בעבור האנשים העניים. אצל האנשים נגיד את זה עניים, כן, אם כי גמיינה אמרנו בזמנו של איכות נמוכה יותר, כן. נחותים, בדיוק. Hot selten gegessen a Lepel gekechts. הלפל. לפל. Hot selten gegessen. עוד זלטן זה כמו אופט? לעתים רחוקות. כן. לעתים רחוקות. הוא לעתים רחוקות אכל הלפל גקחץ. כף של משהו מבושל. תבשיל. מעט, אפילו לא מעט. לפל זה כף, כן. ברור, לפל זה. כן. is opgekommen mit Trunks. Mit Trunkens. לא, טרונקס. טרוקנס. כן. is opgekommen. תשמעו, זו יידיש מעולה, וזה שאדם מתקשה, זה סימן, כי אדם יודע יידיש, אבל זו יידיש מאוד אידיומטית. opkommen, הייתי אומר, to survive בקושי, mit Trukens, עם אוכל יבש, שהרי אוכל מבושל נחשב לאוכל איכותי. לא, לחם יבש. טוב, לא כתוב, כתוב טרוקנס, אז יכול להיות שהוא, אני יודע מה, הוא אכל פירות מהעצים או משהו כזה. אוקיי, כן. עכשיו הוא נהיה עוד יותר שם. אלחונן is geworden als דארר. הדארר, כן. אז אלחנן נהיה רזה ביותר, אובר דיפיס, זננים גבליבן גרינג, אבל הרגליים, או כפות הרגליים, נשארו קלות. נכון. is nicht gegangen in Gas, הוא לא הלך ברחוב, נור גהיפרט מדילנגפיס ואף שטולצן, אלא גהיפרט. היה מדלג. אלא דילג עם רגליים, כאילו הוא על יוץ. מה המילה ביידיש? שטולצן. אני לא שומע את המילה. שטולצן, שין, טס,
קומץ א', היא אוי שטולצן, כאילו משהו על... מתגאה, כאילו מתגאה. לא, לא, לא. כאילו על קביים. שטולצן זה אותם, נו, כשילדים לוקחים קביים גבוהים והולכים כאילו הם גבוהים ב3 מטר. זה לא קביים של אדם נכה, אלא קביים של בקרקס. איך אומרים בעברית? מקלות גבוהים שאדם, שבאמצע המקל הגבוה יש מקום לרגל, ואז אתה כאילו נעשה גבוה בכמה מטרים. קלונסאות. אין לזה מילה בעברית עד כמה שאני יודע. אני בטוח שיש. איך אומרים אדם באנגלית? כתוב כאן סטילט, אבל אני לא מכירה את המילה הזאת. סטילט זה בדיוק זה. אז איך אומרים, אז מה זה בעברית? איך קוראים לזה בעברית? אני הכרתי שזה קביים, להתהלך על קביים אומר, אתה הולך על הקביים, על הדברים לא, קביים המשמעות היא של מישהו שמדדה לא, אבל מישהו שמדדה ונעזר בקביים לא הולך על קביים. אתה רוצה להגיד שקביים יש לו 2 משמעויות? כן. אוקיי. אם בעברית אין מילה אחרת, אבל אפשר לשאול את האדון גוגל, לא? אפשר לבדוק מה זה קלונסאות באמת. אולי זה קלונסאות, טוב. אבל הבנו, ממשיכים. Sot Apunim gebrennt in der Durst, bei der Hot gehalten in ein kommen zu Brunnen. טוב, פה צריך לקרוא קצת יותר טוב. לא אפונים, הוט אפונים. סוט אפונים, פניו. לא, תקרא את זה עוד פעם, כי לא שמענו. סוט אפונים, גברנט, in ihm der Durst, weil אוקיי, עכשיו, תתרגם. בפניו, לא, אפונים, בלה, את מתמחה בביטויים אידיומטיים. מה זה אפונים? על פניו. כן, על... כאילו. זה הכאילו של נולי ונולי שם בתל אביב. כאילו אסוד גברנטי נימה דורשט, כאילו בער בתוכו, בערת צמא בתוכו. כן? weil hot gehalten in ein, כיוון שהוא הפסיק. לא, עוד מילה. weil hot gehalten in ein מה? קומן. in ein? in ein kommen zu Brunnen. אוקיי. אז כאילו בערה בו צמא, weil מכיוון שמפני hot gehalten in ein kommen zum Brunnen. מה זה gehalten in ein? ביטוי אידיומטי. הפסיק לגמרי? כל הזמן. gehalten in ein, ושהוא כל הזמן עשה איזו פעולה מסוימת. מהי הפעולה? כל הזמן הוא הגיע אל הבאר. למשל, משפט אחר ביידיש בעזרת gehalten in ein. halt in ein singen. הוא כל הזמן שר. halt in ein schilten. הוא כל הזמן מקלל. halten in ein. להחזיק באחד. לעשות את זה כל הזמן. אוקיי. ביתה. אז הוא כל הזמן הלך אל הבאר. כן. זה נשמע שהיה לו דיסנטריה. טייל מול, הוטר גלט אזוי, geholfen aferd Händler oder הפויר on trinken aferd. כן. לפעמים הוא ישר, גלט אזוי? גלט אזוי. ממש כך. ממש כך. עזר לסוחר סוסים, או לעיקר להשקות סוס. בסדר. להשקות סוס. הלאה. Einmal, wenn Teibele hat gesehen von der Weitens, wie die
Kapotte seine ist voll mit Gewaltrissen und Säuten. Hat sie ihm hereingerufen in קרום. ככה אומרים חנות. פעם אחת, כשטייבלה ראתה מרחוק כיצד הקפוטה שלו מלאה בקרעים נוראיים, גוואלדריס. אני לא שמעתי את המילים ביידיש. הקפוטה מלאה, איך זה ביידיש? פול? פול mit Gewaltrissen und Säuten. אוקיי, די קפוטה is full mit Gewaltrissen. מה זה הגוואלדריס? ביטוי, טרמינוס טכניקוס ביידיש. הגוואלדריס זהו קרע שנעשה כתאונה. זאת אומרת, לא איזה קרע לאורך התפר, אלא קרע כאילו הוא נתקל במסמר, כן? גוואלדריסן וצויטן, כן? ואיך נגיד בעברית צויטן? כאלה רצועות בת תלויות מתוך שהכפות הייתה קרועה, כן? הוד sie ihm reingerufen in קרום. היא קראה לו להיכנס לחנות. כן, אז יש לנו גוולב ויש לנו קרום. הגוולב, לדעתי בגלל צורת הגג, הכמורה, וקרום גם חנות. מאיפה זה בא קרום אינני יודע. כן, אבל אתם זוכרים... קרום זה חיה קטן. לא, קרום חנות. חנות, כן, אבל זה קטן. לאו דווקא. זה לא קשור לחיה. עכשיו תראו, ברוסיה, היהודים היו צוחקים על סטלין, אבל אסור היה לצחוק על סטלין, אז הם היו צוחקים על הקרמלין, כן, שזה היה המושב של הפוליטביורו ושל כל ההנהגה הסטליניסטית, וקראו לקרמלין דר קרמל, שזה קטן, חנות קטנה. אוקיי. הלאה. Erhot geton auf ihr, der Schrockenem Kuck mit die Größe flatternde Heugen. אוקיי. גבורן וייס ויקרד. הוא נתן במבט, אני רוצה להגיד מפחיד, אבל מאוד מפחיד. איך זה ביידיש של גטון אפירה? דר שרוקנם, מזועזע? לא. מבולבל? לא. מבוהל. מבוהל או מפוחד. שרק, אתם יודעים, זה הסרט שרק זה פחד. אז מבט מבוהל או מפוחד, כן? mit die Größe flatternde Augen, עם העיניים הגדולות והשטוחות? המרחפות. המרחפות. לא פלט מאנגלית, אלא פלטרל זה מריפוסה, זה פרפר. פלטרנדי כאויגן, עיניים מרחפות, כמו של פרפר. כן. גבורן וייס וקרייד, נהיה לבן כמו גיר. קרייד, לא קרייד, אלא קרייד. כן. נהיה לבן כמו גיר. כן. זה די קפוטה איז אייך צריסן. אני רואה שהקפוטה שלכם, שלך, קרועה. כן. הוט טייבלה גזוגת. אמרה טייבלה. אוי ביר וילט, וליך אייך אופשניידן אפור אילן סחוירה. אם אתם רוצים, אם אתה רוצה. כן. וליך אייך אופשניידן אפור אילן סחוירה. אני אתקן, אני אחייט לך. אופשניידן, אני אחתוך. הרי יש לך חנות של בדים. אז אם אתם רוצים, פונה אליו בכבוד של אתם, אני אחתוך לך אפור אילן סחוירה.
כמה מטרים, איזוהי מידה, אני לא יודע איזה בדיוק, אולי 60 סנטימטר, כן? כמה מטרים של סחורה, כדי שהוא יעשה לעצמו כפותה אחרת, כן. עיר את מיר אויסצולן אגריבניק אבוך. אתה תשלם לי מה אויסצולן. המילה ביידיש, כן? עיר את מיר אויסצולן, עירבת מיר אויסצולן. כן. אגריבניק אבוך. אתה תשלם לי. כתוב דריבני? גריבניק. זה הכסף האוקראיני. הכסף האוקראיני היום, אני הייתי באוקראינה, זה הכסף שלהם. אבל תגידו איך נשמעת המילה. גריבניק. ג' ר' י' ו' נ' י' ק'. גריבניק. אוקיי. זה חרבנה אנחנו מדברים, חרבנה. אוקיי. יופי שכולכם מכירים. הלאה. לא. פרווס ניין, מדוע לא? הוט טייבלה גפרגט אדר שטויט אדר שטוינטה? טייבלה. לא. כן. טייבלה שאלה מבולבלת? לא. דר שטוין. מופתעת. לא. איך אתה אומר, יאיר? מופתעת. לא, זה יותר ממוסלמית. מאוכזבת? מאוכזבת? לא. שטוינן זה פלאברגסטד באנגלית. אדם, איך היית מתרגם פלאברגסטד? מאוד מופתעת. מאוד מופתעת, כן. אוקיי. נדהמת. נדהמת, כן. נדהמת, בדיוק. נדהמת. שטוינן זה להיות נדהם. כן. איכל אייך צום רוב נישט רופן. כן. אני לא אקרא לרב עליך. לא. אני לא אקרא אותך אל הרב. מה זה? לא יהיה סכסוך בינינו. כן, לא אביא אותך לדין תורה אצל הרב. הלאה. ואין עיר את הובן ואת עיר צולן. כשיהיה לך, תשלם. כן. אם יהיה לך. ולא, זה כאשר יהיה לך. לא אוי הובן, היא לא אומרת לו אם יהיה לך, היא אומרת לו כאשר יהיה לך. ההנחה היא שיהיה לו בעתיד. לא שאולי יהיה לו, אולי לא יהיה לו. כן? בכל אופן זה עיווי. ניין. לא. אונער איז גיך ארויס פון קרום, והוא מהר יצא מהחנות. זאת אומרת, הוא סירב? הוא סירב. סירב, אוקיי. הוט מוירה גהת, זיזול נישדר קנן זיין קול. הוא פחד שהיא לא תזהה את קולו. נכון. זה הנישט הזה כאן, יש לזה, היה לנו את זה קודם בסיפור הזה, כאילו שהיא פחדה להיכנס להיריון, אז זה היה גם כן נישט, ואנחנו דיסקסנו את זה. בלה, כאן הנישט הוא פשוט. כאן הנישט זה שלילה. זיזול נישט דר קנן, שהיא לא תכיר, לא תזהה. זיזול נישט דר קנן זיין קול. כן, שהיא לא תזהה את קולו. אפשר היה להגיד, הוא פחד שהיא תזהה את קולו. כן. את צודקת. אז את רוצה להגיד שפה... היה לנו את המבנה הזה כבר קודם. כן, היה לנו את זה לפני, וזה היה מאוד מבלבל. כן. כן, צודקת. אבל כאן זה מובן, אני חושב. זומר, יש לנו עוד 7 דקות, אבל לפחות שנעבור את העמוד. זומר, is das gehen halb bei Nacht zu der Teibele im noch als angekommen sind. אדם לא שומעים. לא שמעת את החצי השני. אז אני אקרא עוד פעם. זומר is das gehen halb bei Nacht zu der Teibele. Zu der Teibele im noch als angekommen sind. בדיוק כשאתה אחרי טייבלה,
אתה נעלם לנו, תגיד רק את החצי השני. אם נוח אלס אונגקומן גרינג. אוקיי, תרגום. בקיץ הגיע בחצות לטייבלה. לא, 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 לא. ההליכה, בקיץ ההליכה הזאת לטייבלה. רגע, אבל אדם, תשים לב, ברגע שיש לך ידיעה דוס, ידיעה ניטרלי, הרי הידוע בא תמיד לפני שם עצם. שם העצם הוא דוס גיין, ההליכה. אוקיי, הלאה. כן. בקיץ ההליכה בחצות לטייבלה הייתה לו קלה. נכון. הגיע לו בקלות, אונגקומן גרינג. כן, בדיוק. אלחונן, is gekrochen durch Hinterweglich eingehielt das nackte Leib und in החלת. לא אמרת נקת לייב, נקת לייב. לייב, כן. אבל תקרא עוד פעם את המשפט כולו ביידיש. אלחונן is gekrochen durch Hinterweglich eingehielt das nackte Leib in החלת. איינגהילט, לא אינגהילט, אלא איינגהילט. עטוף. כן. איינגהילט, כן. אלחנן זחל דרך אינטרווגלך. דרכים אחוריות, דרכים צדדיות. כשהוא עוטף את גופו הערום בחלת. חלוק. חלוק. כן. Winter ist das Euston und Anton sich bei Teibelen in Vorderstub geworden als Lästiker. Als מה? Lästiker. אוקיי. בחורף, העירום הזה, is das Euston und Anton, לא עירום, אלא להתפשט ולהתלבש. כן. אצל טייבלה בבית נהיה לסטיקר? אם המילה זה בא מלסטרן, אני לא יודע, כן? כתוב לסטיקר. אם זה בא מלסטרן, שזה לקלל, אבל לא ברור לי איך ההמשך, האדם בוא נראה לפי ההמשך. יש פה נקודה, סוף משפט. זה נקודה? כן. אני לא יודע איך לתרגם את המילה לסטיקר. כתוב למד עין סמך תת? כן. אין במילון. לא ברור מה זה. לא, אין במילון. כן. לסטיקר, אז אני אומר, הפירוש האפשרי, אם זה בא מהמילה לסטר, זה הפך יותר מקלל, לא ברור לי. כן, זה נמאס. אולי. המילון שלי אומר שזה נמאס, ופירוש שני מכביד. כן. המילון שלי אומר גמיש יותר. יותר גמיש. טוב, בחורף כמובן שכנראה אולי יותר מתאים כאן נמאס או מגבית, כן? שהרי בקיץ זה היה קל, ובחורף זה היה קשה. אני חושב שהגענו לסוף היום. השעה 7:29. כן, יש עוד דקה. אנחנו נעצור כאן. אם יש הערה על מה שקראנו עכשיו, אשמח, יש לנו דקה. ואם לא, אני ארצה בפעם הבאה, ביום רביעי, לחלק את הפגישה, נמשיך כמובן, נתחיל ונמשיך בשביס, אבל במחצית השנייה של הפגישה
נתחיל עם אברהם יהושע השל. אז תביאו ביום רביעי, כן? אני מקווה שכולכם קיבלתם, נכון? כן. את מה שאדם שלח. אנה, את קיבלת? כן, כן, נכון, אבל אני לא רואה טוב. אבל... את לא רואה טוב כי זה לא ברור או מה? זה קטן, זה... Die erste Seite ist ein bisschen nicht klar, aber wir haben sich geschickt eine andere Seite, was ist ein anderer Zilum, was ist besser. אדם שלח עמוד ראשון פעם שנייה יותר טוב. אז תנסי לחפש. טוב, אז תודה רבה לכם וניפגש בעוד יומיים. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לך, כולם. ביי ביי. להתראות.